הפרופסורית פנינה פרי לא הייתה לבד. סרטון נוסף ששודר אמש לראשונה בתוכנית הצנרת ברשת 13 מתעד את תקרית התפילין בנתב"ג מזווית נוספת. הנה. הנה קידוש השם. חרמנות השם, לא קידוש השם. חרמנות השם. לחייך, לחייך. איך אתה מבסוט, אה? הלב שלך כואב, אני שמח. שמח לראות שהלב שלך כואב. מבייש אישה, צפן. הסערה סביב הנחת התפילין בציבור היא סמל למהפכה, כותב יושב ראש הפורום החילוני במאמר בוויינט. דתיים, שימו לב, המרד החילוני החל, החילונים הפסיקו לוותר. דוקטור רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני, שלום, לילה טוב לך. היי. ולילה טוב גם לך, מיכאי שיקלי, יושב ראש, ראש המכינה הצבאית, הקדם צבאית תבור. רם פרומן, קודם כל, לגבי האירוע הזה שראית השבוע בנתב"ג, מה חשבת שראית את התמונות משם של הפרופסורית פנינה פרי? חשבתי שיש בעיה מרכזית, וזאת הנטייה של חב"ד להיכנס לכל זירה ציבורית ולעשות בקבה שלהם. היא בחרה בדרך מסוימת להגיב לזה. אני לא הייתי בוחר בדרך הזאת, אבל אני לא חושב שהאירוע הספציפי שלה הוא משהו מעניין. אבל אתה עדיין מציין שמה שבעצם חולל, או מה שמבחינתך הוא האישו בסיפור הזה, זה הכניסה של חב"ד למקום הזה, ולא ההתנהגות של פרופסור פנינה פרי. אני חושב שכן, כי זה הבעיה הכללית הישראלית. פנינה פרי מייצגת את המקרה שלה, והבנתי שגם התנצלה אחרי זה. אני חושב שזה לא פחות מעניין להתעסק בשאלה הזאת, יותר מעניין להתעסק בשאלה של חילונים שמרגישים שקצו בהדתה, קצו בפעילות של חב"ד. חלקם מבטאים את זה בצורה שאני יותר אוהב, חלקם בצורה שאני פחות אוהב. אני לא חושב שזה מה שמשנה. מה שמשנה זה שלחילונים זה מפריע, ומתחילים להרגיש שזה מפריע, ומתחילים להתנגד. מה מפריע? אני רוצה שתיקח אותי לסיטואציה כזאת, כשאתה יושב בנמל התעופה בן גוריון, לפני טיסה, מבקש יהודי להניח תפילין, אתה יכול לא להסכים עם זה, אתה יכול לא להסכים עם זה, יושב כמה מטרים ממך, מה זה כל כך מקומם? קודם כל, אגב, בנתב"ג זה אפילו פשוט, יש חוק בנושא הזה, יש פסיקה של בג"ץ בנושא הזה שאומרת, יש דלפק, כל מי שרוצה להניח תפילין צריך להיות בדלפק, והחבדניקים לא צריכים להסתובב בשדה, אלא להיות שם. החבדניקים לא צריכים להסתובב בשדה? אני רוצה להראות לך תמונה. לא, להיות בשדה כדי לשדל אנשים. אני רוצה להראות לך תמונה. להסתובב כאנשים פרטיים ודאי שהם יכולים. אני רוצה להראות לך תמונה שצולמה אתמול בנתב"ג. חברים, תראו לנו את התמונה הזו שצילם שם גולש. הוא מצלם שם, הנה, קבוצת מתפללים. מעניין אותי לדעת אם הפרופסורית הייתה מגיבה, איך היא הייתה מגיבה למסגד הזה שהם פתחו כאן בנמל התעופה בן גוריון בהמתנה לטיסה. אגב, זה תראה את התפילה הזאת שם. אז תראה, זה נראה מקום די צדדי, ואני חושב שהיא באותה מידה. זה ממש לא צדדי, אגב, זה רחבת הג'ימבורי של הילדים, אז זה אפילו לא מקום שמיועד לתפילה. אבל תראה, אתה רואה, עומדת שם קבוצה של מתפללים. באותו מקום נראה לי שאם היה קבוצה של יהודים שבאה לעשות מניין, נראה לי שזה היה סביר מאוד, כי זה מקום שנראה ריק, הוא לא נראה מלא אנשים, הוא לא פוגע בתחושות של אנשים אחרים, אבל החילוני שיושב ברכבת או הולך לסופרמרקט, או עובר, או הולך אפילו בשכונה שלו, או מה ההבדל, אגב, אני מנסה באמת להבין מה חשוב, מה ההבדל בין הסיטואציה שמתוארת כאן בתמונה הזו, שאנחנו רואים בתמונה הזו, לבין הסיפור של התפילין. כי אני אסביר לך, כי אני חושב שכל בן אדם שרוצה להניח תפילין, זכותו להניח תפילין בכל מקום. הבעיה היא בכלל לא התפילין. האקט הדתי, אני מכבד את האקט הדתי של כל אחד. אני לא מכבד את העובדה שאנשים משדלים ותוך כדי השידול גם פונים אליי, מפריעים למרחב הציבורי שלי. הבעיה שלי זה שידול, זה לא התפילין עצמם. עמיחי שיקלי, מה אתה חושב על התמונות שראינו כולנו מנמל התעופה בן גוריון? אני חושב שכל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה המאוד מאוד פשוטה וחדה. מה היה קורה לו זה היה שדה התעופה של לונדון או פריז, והייתה מדובר בגברת אחרת, לא מכוחותינו מה שנקרא, הייתה אך ורק דרך אחת לסווג את התקרית הזאת, וזאת תקרית אנטישמית בוטה וחמורה. זאת מהות התקרית הזאת. ואתה אומר את זה כאדם חילוני, נכון? ואני אומר את זה כאדם חילוני למאדרין בפעם האחרונה שבדקתי, וזה מכניס אותי לנקודה הבאה, הפורום החילוני. זו גניבת דעת, הטייטל הזה, הפורום החילוני. איזה בדיוק ציבור חילוני? אתה מדבר בשם כל הציבור החילוני? אמיר אוחנה הוא מאחוריך, יאיר לפיד מאחוריך, אני מאחוריך, אתה לא מייצג את הציבור החילוני. אתם לא מייצגים את הציבור החילוני, מאיפה באת עם השם הזה? ורגע, דבר אחרון, לעניין המרד, יש פה מרד. אני רוצה לצוטט פה מורדת ראויה, להבדיל ממה שראינו בנתב"ג, מורדת ראויה שאגב מרדה בבית אבא בדת, אבל מעולם לא מרדה ביהדות. למורדת הזאת קוראים ציוויה לובטקין, וכשציוויה לובטקין בוורשה כותבת ביומנה
מה תכלית ומהות המרד, היא כותבת, הגרמנים ואי לישנה, גזרו על לימוד תורה, ואנחנו רצינו וראינו את הנוער בטל, בלי תורה, בלי דרך ארץ, וביקשנו ללמד אותם תורה, וזה מה שהיא כותבת, ויצחק קצנלסון שם לימד אותם, וכו' וכו' וכו'. ולמה השימוש הזה? אז איזה מרד? על מה אנחנו מדברים? איזה מרד? למה השימוש הזה, דוקטור רם פרומן, במילה הזאת מרד, באותו מאמר שאתה מפרסם? אגב, אתה קושר בין האירועים האלה שמתרחשים סביב ענייני התפילין, לבין העובדה שהחילונים מרימים את נס המרד. אלה הדברים שאתה כותב בוויינט. כן, אני מתייחס לחבניק שסיפר בזעזוע שהבן שלו היה אוהב ללכת כל שבוע ולהציק לכל יושבי רכבת בהנחת תפילין, ופתאום הנוסעים התלוננו. להציג, זאת המילה? בעיניי, כן. ופתאום הנוסעים התלוננו, והפקח נאלץ להפריע לו. ומה קרה פתאום? מה קרה? זה הקונטקסט שבו אני מדבר על ההתעוררות החילונית. תראה, קודם כל זה מצחיק אותי. זאת אומרת, אני קראתי לארגון הזה, הפורום החילוני, כי זה השם שרשם העמותות אישר. לא, אבל אני אשאר בעניין המרד, כי אתה אומר, זה צריך שזה יפסיק להיות משהו עממי, אלא יותר מזה, ואני מנסה להבין מה זה המשהו היותר מזה. כלומר, אתה מכוון כאן למשהו אלים מבחינת החילונים. לא, חס וחלילה. חס וחלילה. מדבר על מרד, זה ביטוי שהוא קשה. קודם כל, אני דיברתי יותר על התעוררות, העורך יותר הפך את זה למרד. אוקיי, דבריי הוצאו מהקשרה. אבל בסדר, אני אשתמש. לא, מדהים, אבל שאתה לא מסוגל לומר, אני מגנה את ההתנהגות הזאת של אותה גברת. זה דבר פשוט נורא והיום. תראה את ההתנהגות, איך היא לועגת לו, איך היא צועקת עליו. זה פשוט כל כך מכוער. זה כל כך מכוער. איך אתם לא באים נגד הדבר הזה? זה לא נורמלי. בשבוע האחרון אני קיבלתי כל כך הרבה קללות ונעצות מחבדניקים ותומכים שלהם, הלוואי שהם היו צוחקים לי בפנים כמו. אני מחליף את זה בבד. אני מחליף את זה באותה שנייה. בכל חור בעולם שאתה נתקע, אתה בית חבד יהיה המקום הראשון לעזוך. מה אתה כל כך נגד חבד? מה חבד אסורה? אוקיי, אני קודם כל מעולם לא נעזרתי בשירותיהם. אני לעומת זאת סובל מהעובדה שהם הגוף. יאללה, היית בבוליביה? אני הייתי בבוליביה במקרה, לא, אבל הייתי בעוד מקומות בעולם. כל מטייל ישראלי נעזר בחבד. בוא, מיכאי, אתה רוצה לדבר או אתה רוצה שסתם? תודה. חב"ד זה קודם כל המחזיר בתשובה מספר אחת בארץ. דבר שני, עם התמחות בילדים, שזה בעיניי בלתי נסבל בכל מיני דבר. דבר שני, הוא הגורם שפוגע בצורה הכי בוטה בתחושה החילונית של לחיות את המרחב החילוני הציבורי. הם, בניגוד לאחרים, מאוד אוהבים לעשות את זה בכל האזורים. אגב, עוד עניין שמאוד... ודבר שלישי, וזה מאוד חשוב. עוד עניין שקשור למרחב החילוני ולמרחב שלנו בכלל. שאלת אותי על חב"ד, שנייה, רק עוד משפט אחד. ועוד דבר, ובצורה מאוד הפוכה לפחות, מה שמשגע אותי בכל הסיפור זה שבסוף מדובר גם בתנועה אנטי-ציונית. כלומר, זה בפירוש... אני ממש לא מקבל את ההגדרה הזאת. אני ממש לא מקבל את ההגדרה הזאת. סליחה, סליחה. הרבה מאוד חבדניקים משרתים בצבא. קודם כל, לא, אלה שחזרו בתשובה אחרי. אבל אני רוצה לשאול אותך על עוד עניין שהוא מאוד מאוד מהותי. מה העמדה של הפורום החילוני בקשר לחוק המואזין, למשל? לחוק המואזין? כן. תראה, אני חושב שחוק המואזין הוא קודם כל חוק נכון. אני חושב שהיה צריך, ויש עכשיו בתל אביב גם סיפור עם הבתי כנסת שמפריעים בשבת. אני חושב שצריך גם זה וגם זה. אתה תמיד אומר לך בתי כנסת. אני שואל אותך לגבי המתפללים בנתב"ג, אתה אומר לי חב"ד. אני שואל אותך לגבי חוק המואזין, אתה מחזיר אותי לבתי הכנסת. אתה בורח על אזור הנוחות שלך. זה אזור הנוחות שלך. לא, זה לא אזור הנוחות שלי, כי מואזין זה בלתי נסבל למי שגר לידו, לחילוני שגר לידו, וכנ"ל גם בבית כנסת. ואתה מסכים איתי שמואזין יכול להיות במידת ההפרעה, זה שזה יותר מפריע מהנחת תפילין? כן, התשובה היא ודאי. לא, מהנחת. אתה מתכוון מבחינת הרעש. לא יודע, כשאתה קם מדציבלים נוראים ב-5 בבוקר, זה לא משהו שהוא יותר מפריע לך ממישהו שמניח תפילין לידך? לא מדויק, לא מניח תפילין. הבעיה שלי זה הפעילות של חב"ד, של ההחזרה בתשובה, של השידור של הפנייה אליי. הרעש מפריע לי של המואזין וכן על זה, ובוודאי שהם האנטי-ציונים, היו תמיד, היו מראשוני. אבל הפורום החילוני, זה לא מדויק. רם פרומי, אז הפורום החילוני לא מצטרף. רגע חברים, אז זה רם פרומין, אז הפורום החילוני לא מצטרף לפחות בשלב הזה למאבק נניח בעד חוק המואזין, את זה אתם לא עושים. שוב, הפורום החילוני פועל במה שמפריע לחילונים. אוקיי, בודה, אז המואזין לא מפריע. לא, אוקיי. האמת היא שמואזינים בצורה... אולי קצת עצובה, אבל בדרך כלל פועלים במקומות שאין הרבה מהחילונים. מה זה סמל המדינה? סמל המדינה זה מנורת המדינה, פעם אחרונה שבדקתי. זה מה זה? זה בפרס, סמל המדינה. התשובה היא חד משמעית. בעיניי חוק המואזין, אם הוא היה גם נכון גם לבתי כנסת, הוא חוק ראוי ביותר. עמיחי שיקלי, משפט לסיום. אני חושב שהפעילות של הפורום, שאפשר לקרוא לו בהרבה שמות, אבל הוא ודאי לא פורום חילוני, הפעילות של הפורום הזה בסופו של דבר מביאה להסנאה של היהדות, הם שופכים את התינוק עם המים. אני חושב ש...
לריגרדס לכן או לא ביקורת על חב"ד, אני חושב שהיהדות היא מהווה מסד שהוא מסד חשוב בזהות התרבותית שלנו, כשאנחנו מצטטים ואומרים לצורך העניין, מאז יצא מתוק, אנחנו מצטטים את שמשון. כשאנחנו אומרים, אל תדבר גבוהה גבוהה, אנחנו מצטטים את חנה. וכשאתה הולך לבעד אחד וכתוב לך מעל הראש בענק, ממני תראו וכן תעשו, הרי זה ציטוט של גדעון. אז מה אנחנו מבקשים? בערות. עמיחי שיקלי ורם פרומן, לא, הזמן שלנו נגמר. החברים, היה מאוד מעניין, אבל יש לנו מגבלות בטלוויזיה. תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו, לילה טוב.